אני יודע רק ל... מדונה יודעת גם להחזיק תוכנית? מדונה יודעת להחזיק לתפוס פלקט, בטח מדונה יודעת. עשיתי פה טיול, אמרו לי, שני אנשים צלצלו לה, אחד אמר, תעשה, תכין עזרים. כן, נכון. בואו, אני, שמתם לב, יש פה איזושהי תופעה, נגיד אזורי. שלוחה טיפלה למעלה, הראיתי לכם מדרגה, גבר מדרגות, וביקשתי שתאמינו לי שיש שם עוד שניים יותר קטנים, אבל בהמשך עוד שני גרמי מדרגות. הראיתי לכם תמונות מה... רכס המערבי לנו, איך שהיום עובר הכביש הרומי מחרמת עקד למצד. התמונות שהראיתי זה מדרגות משם. פה מצאנו עוד פעם גבל מדרגות. וכבר אפשר להגיד זה תופעה מרחבית. עכשיו, אם הייתי מראה לכם את התמונות האלה, לא אומר מאיפה. אחד היה אומר זה מכאן, אחד היה אומר זה משם, כל אחד, זה נראה אותו דבר. מה ששונה זה האורן הזה שצומח, המדרגות נראות אותו דבר. זאת אומרת זה משהו... מה זה? המדרגות על האורן. כן. זה לא סטנדרט, אבל זה מה שהיה מקובל, אני יודע. יש מדרגות שיש להן שפה מוגבל. זה אפשר להגיד משהו קצת יותר משוכלל. חמור מי שיורד בתלילות כזו וגם פרד, וכנראה שאורך השלח של המדרגה היה מחושב שבו איזה. חבר'ה, אם הוא ראית איך הולך שבי. חבר'ה. כך הולך שבי. יונה. חבר'ה. השבי חכם מן ההולך בו, חביבי. חבר'ה, אני נשאלתי בדרך על ידי מי זה היה ששאל אותי לגבי התלילות של המדרגות. בחור צעיר ששאל אותי. אמרתי לו ש... לא, מישהו אחר. אולי גם אתה? אבל הוא שאל. אבל מי שאמר, תגיד, זה שיפוע דרדלה, מי צריך מדרגות בשיפוע הזה? אני גם שאלתי את השאלה הזאת בפעם הראשונה שהייתי. מדרגות, מי צריך אותם? באמת לא צריך אותם. אני לא יכול לענות את זה. אנשים כמוני. זה היה אימונים של... אני לא בטוח. בניסיון שלי, בטיולים, כל מקום שהתקינו מדרגות, תשימו לב. שכולם עוקפים אותם, הולכים בשביל על יד המדרגות, אף אחד לא הולך על המדרגות. תשימו לב, בטיול הבא שלכם. לבהמות המדרגות מפריעות. צריך לעשות ניסיון. להביא בהמות ויאללה. גמל שונא מדרגות. בוא, אל תיכנס עכשיו למעלה הקרבים, אני עכשיו מדבר רק על אזור ירושלים, כי זה יחזיק אותנו פה שעתיים. יאללה. תקראו בספר על מעלה הקרבים מי שרוצה. מה שרציתי להגיד, אז אמרנו זה תופעה מרחבית. כששמנו לב לתופעה הזאת, כי גם בגליל וגם פה וגם בדרום עלינו, במזרח לבית שמש שם, בכל מקום אנחנו מוצאים מדרגות כאלה. ואז אמרנו, אוקיי. מצאנו סממן מסמן ארכיאולוגי לדרכי עולי רגל. ואז עיון במאמרים ישנים שעשה הצוות הזה, שבדק שתי דרכים פה מצפון לנו, בנחל אל בורג' ועל יד בידו. דרך שאחת היא דרך צלבנית ואחת היא דרך חשמונאית. יש שם דרך רחבה, 7 מטר, 8 מטר חצובה, ופתאום באמצע אתה רואה סט מדרגות כזה בתוך המכלול הזה. המחשבה שנייה, אמרנו אותו דבר, אותו סיפור, המדרגות היו קודם, אחר כך באו וחצבו ועשו לזה הצלבנים, עשו דרך, או הרומאים, או מי שזה לא יהיה. עכשיו, אני עשיתי פה פלקט כזה, הוא בקנה מידה 1 ל-50 אלף,
תראו, לקחתי רק גזרה, את הגזרה המערבית לירושלים, וסימנתי את הדרכים שעולות לירושלים. אם זאת ירושלים, זה אמאוס, זה הדרך הרומית עם אבני מיל, מאקד, דרך אבו גוש, נווה אילן, אבו גוש, זה חייב בית מצד, נווה אילן, אבו גוש, והולך לירושלים. המעלה שהיום עברנו אותו, מעלה איתלה בא מאזור אמאוס, עולה פה, דרך זה איתלה, זה הר הרוח, ואו שהוא מתחבר לדרך הזאת. הוא רוצה לעקוף את הדרך ההיא. זה לא משנה לי כרגע מאיזה בדיוק איך הוא נכנס לירושלים, יש כמה אפשרויות. לא להתקל באלו. יכול להיות. אני לא יודע. עכשיו. יש פה מעלה של, אחד פה זה מעלה אל בורג', נחל אל בורג', וזה המעלה החשמונאי, זה האזור של בידו, סליחה, של נבי סמואל, מגיע פה לנבי סמואל, יכול ללכת לנבי סמואל לירושלים, כמו שלחו הצלבנים, יכול להתקשר לכאן גם כן ולעלות לירושלים. זה מעלה בית חורון. באזור מודיעין נגיד, לא סימנתי הכל. 443. זה הכביש עובר בעמק האלה. איפה שהמדרגות בעמק האלה. מה שקוראים דרך הקיסר. שם של קרן קיימת. מגיע גם כן דרך... אני הורדתי אותו פה לנחל רפאים. והעברתי אותו בנחל רפאים, יכול להיות שהוא הלך דרך למעלה, דרך זה, כן, דרך חוסן ונכנס דרך בית לחם. גם המדרגות שם, הרומיות האלה הם של... לא רומיות. עולה המקדש. תציעו את הצירות מדרגות רומיות, מדרגות הרומיות זה רק במדריד. יש גם ספרדיות אבל. תראה, פה זה מחצבות של ארטוב. המחצבות של ארטוב פה, מערת שמשון היא פה. נחל גיסלון? מערת שמשון זה נחל סורק. לא, אבל זה לא. לא, על הרכס, היום זה כבר חתוך פה עם המחצבות. יש פה איזה חורבה, שגם הלכתי אליה, גם פה יש מדרגות. פה המחצבה הרסה את הכל. אני סימנתי דרך, אבל אין לי שום, חוץ מהמדרגות פה, באזור הזה, אין לי שום דבר. אבל יש להניח שעל השלוחה הלכה גם כן איזושהי דרך. דרך רמת רזיאל שם. זהו, אז תראו, תפרוס את זה, 25 קילומטר בערך. כן? כמה דרכים עלו לירושלים? עכשיו מאזור חברון, מהדרום, ממזרח, מצפון, את אלה לא נגעתי בהם בכלל. ההנחה שכל הדרכים האלה פעלו במקביל, מזמן הבית? אלה עם המדרגות, אנחנו אומרים שהם של עולי רגל בזמן הבית השני. הסמן שלנו זה המדרגות. בישר, פפר ו... זהו, שם. פפר ומילשטיין נמצאו, אם אני לא טועה, בין 14 ל-18 דרכים. זה טפר, זה טפר, לא מילשטיין. מילשטיין הלך איתו קצת, בסדר. הוא היה סייר יוצא מהכנען. יוצא מהכנען. זה אח של הטפר שאני מדבר. אח של הטפר הזה, נכון. זה טפר הידוע מהצבא. הוא דרך אגב, הוא היה שותף לנגלה הראשונה של המחקר, לפני שאני הצטרפתי, פה, בקטע הזה דרך. אוקיי. אם אני כבר נותן קרדיטים, אז טפר, אריה טפר. אריה טפר הידוע. אריה טפר, אח של יגאל טפר, היה שותף למחקרים בשלב הראשון שלהם, בשנות ה-80. היה סייר. היה סייר. זה אריה טפר מדרך בורמה. הוא זה שהוביל את ההתקפה בגוש עציון על הערבים, נכון. הוא הוביל את ההתקפה שם. הוא אחר כך היה שם ב... הוא יזם את ההתקפה עליה. הוא עזב את הצבא אחרי הפשלה שהייתה ב... הוא היה מפקד אחות של שיירת נבי דניאל, והוא זה שנכנע, הוא זה שמסר לבריטים את ה... בלית ברירה? בלית ברירה, ועד סוף חייו... אתה יודע למה? כי המפקד ברח משם. ועד סוף חייו רבין התעלל בו. כי שהיה מפקד ברח. רבין סוף, לא, אחד שעדיין חי, גנרל אחד, אולי האחרון מהם. עד סוף ימר, רבין שם לו רגליים בגלל ה... רבין שם לו רגליים בגלל... יאללה, אנחנו... חבר'ה, עוד רוב. לא מנהלה. חבר'ה...